J'ai regardé. On y va la rentrer, ok. שאני אחסום אותם, אבל זה לא עזר, זה לא קרה. וגם אם לוד אתה עושה את זה, אם סתם דוגמא אתה הורג בן אדם ויש לו לג'נדר, אתה שחוסם חוסם אותי. אז יודע מה, אני לא אעשה את זה, אוקיי? אם כזה אכפת לך מהלוד, מה? זה מה שאתה מבקש, אני חייבת את הבקשה שלך. טוב? טוב, אתה רואה מה אני עושה? וואו, מה זה היה? סוטיסט. היי, איך אתה באמת הוציא את העזרה שלי עכשיו לדבר ברצינות? אני רוצה תמיר? עכשיו נדבר בעצמנות, אני לא עושה לך שום עזרה. תראה, אני מזיק. טוב, נראה לי שאני לא אצליח להרים אותך, הרי אל סער. אני יודע, בגלל זה אני טוב מסדר. פאק, מדקיט וזה יעזור לרצח, אה? העיקר את זה, גם זה, גם זה. גם זה טוב, נכון? כן. זה גם יותר מהיר, זה אפילו נראה לי יותר מהיר ממתקי. טוב, אני אעיף את זה, אשמור את זה, אקח את זה, אקח את זה, אקח את זה. אבל אני לא עשיתי לך כלום, בוסי. טוב, סורי, אריאל. אתה לא חייב להציל אותי. אני רוצה, אבל. אני לא יודע. אתה לא יודע. בדיוק שם את הספרים. יש. מה, אבל זה פגע בזה? שיפגע לו מנהיג. יפגע את הראש. וואג. טוב. סורי, אריאל, בבקשה. סלח לי. זה בסדר? אחי, אשכרה לבד אני הרגתי אותם, אה? אבל הייתי צריך את העזרה שלך. קצת. רציתי לומר משהו, אתה לא תסכים לזור. תדבר, תדבר. כל טוב, אתה יכול לדבר. אתה לא תסכים. נו, דבר, דבר. אתה לא תסכים. יש מזל שאני אסכים, דבר. לא, אבל כאילו אתה תסכים לקחת שלא כסף ואתה תסכים לו, נכון? סבב. כן, המשחק לא יודע, אז תיתן לי לקחת שלוש כספות? כן. אז אם אתה נותן לי לקחת את כל סתם, בשתי משחקים אני אגיד לך לקחת את ארבע עצה. משחקים ארבע, אני אתם מביא לי שלוש. סבבה, אין לי בעיה. אז אתה רוצה עסקה? כן. אין לי בעיה. אם אתה רוצה, אני יכול לקחת את ארבע עצה, ולארבע משחקים תיקח את כולם. ומה, בארבע משחקים אני אקח את כולם? כן, אם אני לוקחת, אם אני עכשיו במשחק הבא אני לוקח את כולם, אז אתה בארבע משחקים לוקח את כולם. רק אם אתה רוצה. אחי, אין פה אף אחד, אבל אני עדיין מפחד. גם אתה היית מפחד עם זה. אם אתה רוצה, אנחנו יכולים לעשות את זה רק עם בעיה. פאק, גם הזון, שמת לב לזון? טוב, הזון לא מעניין, נכון? אז תפי שיצא לך ספרי.
עשיתי שזה מספרי נמוך רצח, אבל עדיין, עדיין. כבר דיברתי על נמוך, אריל. טוב, רגע, סכן. וופ, שמה מבצעי. מה הייתי פה? טוב, אני לא אקח את זה. נכון, לא לקחת את זה? אני אומר לך, אני מבטח במקום הסנייפר. טוב, נראה לי שאתה צדיק. טוב, יש לי את זה. סורי, אריאל, הייתי מביא לך, אבל אני פשוט לא יכול, אתה שם לי. אם הייתה לך, הייתי מביא לך. אני עוד שני 4,000, אריאל, בגלל זה. אבל משחק הבא אני לוקח את ה-4,000, בסדר? סבבה. זרוק את הפיצה לדעתי, זרוק את הפיצה. כן, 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 נראה. אתה יכול להוציא את הספרי ולקחת את הסנייפר. כן, אבל לא שווה לי, כי אני ממש אהיה חייב לזה. גם אין לי כדורים אם אתה שם לב. אתה מוותר על זה? עזוב, עזוב, לא אמרתי כלום. זה לא עזר לי בכלל הדבר הזה, אבל 3 לנצ'פדים, זה מכובד, לא. עדיף לי ללכת ללמה? לא. כן, אבל קודם תשים את הספרי לפני שתורג אותה. טוב, יש פה טרקטורון. קוראים לזה טכניקת שרידה בזון. אה? טכניקת שרידה בזון. אתה יודע שזה נוסע לי לבד, אני לא נוגע בשלט. איך? זה פשוט הג'וי, אתה צריך לחוץ על איזה כפתור שזה. נכון. אני רק עושה את בוסט. עם זה ספרי. אתה יודע מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לשים את הבוס, ואז ללכת אחורה ותשים אותו. כן, כן, אני יודע. שים את הספרי, שים את הספרי, עדיף לך. הלוואי. מה יש שם, סנייפר? סנייפר! סנייפר אפיק, איזה מזל שלא לקחת? אבל יש שם לג'נדרי גם. לא, אבל זה גם טוב. היית יכול למות. אבל הספרי לא עזר לי. הוא עזר לך. הפיצה. גם הספרי. זה למה? זה למה? לא. נלך לפה? כן. לפה אני אקח. פיצה. מה, אני לא צריך. תעשה משלוח פיצה. תעשה משלוח פיצה. טוב, נו, אם... פאק, יש פה בן אדם, זה לא. מה זה? שיבדן! איזה לוט! אפיק ולנג'נדרי! כן, אה? טוב, עכשיו נעשה משלוח, סתם נראה לך. אוקיי, רגע. אני רוצה לצלם את הלוט הזה. תגיד שזה אני. צלם לסטטוס. לא. צלם לסטטוס. הולכתי לך. מה זה? אתה רואה את זה? מה זה? אתה ראית את זה? כן. אני תמיד נפיל את זה. למי יש שם אצלה פילטי? לאף אחד, כמו אתה רואה. כמה למשרדים יש לך? זהו, אין לי יותר. יש בוס אחד שמוכר שאתה יכול לחזור באוטובוס שוב ב-4,000 גולד. מי עשה את זה? לא, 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 זה לא לחזור, זה סתם אחרת. מה זה? סתם רוצים ש... מה זה? יש שם דוש היום. איזה פיפה הוא מת! טנקו. מה? איך אתה רואה אותו? הוא נוק. איך ראית אותו?
אותו. איך הוא נוק, איך הוא נוק. הוא לא נוק, אבל איך ראית אותו? וואה! איך ראית אותו? איך ראית אותו? איך ראית אותו? איך ראית אותו? את מי? את הבן אדם הזה, זה לא הגיוני. כי ראיתי אותו. רק שהוא מסתכל לו, אוקיי, אני לא אומר את זה. הבנתי. אולי אנחנו... לא, אני מדבר. וגם, משהו שמתחיל בקוף, ומסתכל בראש. אם זה קטר, סבבה. קטר מותר להגיד. ביי. אם הם פוגעים בי, זה אומר שיש להם מומבות. זה רוס. אתה יודע מה זה מסתם ברוס? כ? ועד? תר. כל? קורא? אמרתי רק שלא... יקרוף! אוי, לא, אראל! מה? מה זה? איזה, מה זה העיר הזה? מה זה בן אדם הזה שמה? מי זה? כפר עליך, אתה איתי עכשיו. עכשיו אם הוא הולך איתי... אם הוא הולך איתי 1,000 מטר, אני מסיים את המשימה. אחי, אני סתם עם הספיידרמן הזה וזה סתם עושה לי כאילו... לא, לא. למה אני סתם יש לי מנשק שאני כפרה? מה קרה? אתה לא פגעת ואני כן? הוא לא היה בן אדם הכי טוב שהיית נגדו. מה זה, אפס סנייפר? יא מעיין דדין דל... את האונד לנצ'ר. סנייפר. אחי, די, כולם נכנסים אליי. שמתי פרטי סגור, אימא לי, אשכה. יש מיני. ביג! יש מיני למטה. שתי ביגים! יש לך ברזלים? אה? אוקיי, נראה לי הוא הולך איתך 1,000 מטר. לא, לא, 495 עולה. טוב, עזוב. איזה מזוי זה ששמת לו ביג בפרדוף? יאללה, תן לי. יאללה, תן לי. ידעתי! הוא היה פה למעלה! טוב, תודה אחי. טוב, ידעתי שאני לא הייתי צריך לעשות את זה. ביג! ביג, ביג, ביג! ביג!
שבע צ'אנס! הוא גדול! הוא גדול! ניצחון עולה! מה ניצחון עולה? הקטומולי! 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 יש לך כתר? לא, זה מראה לך שאין לך. יש! ג'יץ' בשט!